סרטים. מאמי. היי מאמי. נו, איך היה היום שלך? וואי, תמיד שהיום מדהים. מי זאת ליאן קורן? מה? ברוכים הבאים למשקר לך בעיניים. השעשועון בו מגרילים איזה שקר למכור לחברה. ואיתנו היום נמצא... תומר. מה אתה אומר? והשאלה שלנו היא... מי זו ליאן קורן? אז תומר, מי זאת הבחורה הזאת? האמת שאין לי מושג. אבל כולנו יודעים שאם תאמר את זה לחברה שלך... היא לא תקנה את זה! בגלל זה אנחנו כאן. בואו נסתכל על גלגל השקרים שלנו. אז תומר, מי זו ליאן קורן? מישהי מהלימודים? ידידה מהצבא? אולי אחותי החורגת שאת לא מכירה? או שמה... סטוץ מהטיול שלי בתאילנד. תומר, אתה מוכן לשחק במשקר לך בעיניים? אפשר למסור את האש לפני שמתחילים? סובב את הגלגל! שכבתי איתה במולדת שלך. מה נראה לך? הפרסים בשעשועון מתנת סריטה, חנות האונליין של סרטונים. היכנסו עכשיו ואני אתן לכם נשיקה.